קורל פרידן, מאמנת אישית, מטפלת בכל. קורל, בוקר טוב. אין קולצ'רים בעולם חוץ. אין קולצ'רים בעולם. את הקולצ'רית היחידה. נכון. אוקיי. שזה אומר שכמו שמוזיקה יכול לשמוע תווים, אז אני שומעת תביעת קול מבחינת טון, נשימה, קצב. בוח. שואלת, מטילה ספק בדברים, אבל פתוחה. מהנמוך לגבוה. וואו. אבחון מדויק עזר לי לנתח ולהבין דברים להמשך המקצועי. היי, כאן קורל פרידן, הקולצ'רית הבינלאומית. מאבחנת קול ומאמנת אישית ועסקית בשיטת הקולצ'ינג. כשאנחנו אומרים קול, אנחנו מתכוונים לוויס. לגמרי וויס. אוקיי. אני מחפשת את הדברים האחרים. כמו שזמר או מוזיקאי שומע תווים, אני שומעת נשימות, אני שומעת קצב. אתה מאוד אותנטי גם. זאת אומרת, אם משהו לא נראה לך במקום, רואים את זה נורא נורא בבירור. אתה לא יכול להסתיר. מאוד ערכי, מאוד קשור למשפחה, ואתה הולך לטווחים ארוכים. זאת אומרת, ואנחנו לא מכירים לפני. אם משהו נראה לך, אתה הולך לטווח הארוך, אבל אתה צריך לדעת כל פרט לפני. אתה ממש חופר בפרטים עד שאתה מגיע לעד. בקיצור, הגבר המושלם. אימאלה. אבל זה בול גאהרון. פסיקי לדאוג. יש שם משהו מאוד דואג, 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 דואג. אין צורך, בעיקר למשפחה. הכל בסדר. את הולכת לטווחים הקצרים, את רואה את הנקודות והולכת מיילסטונס. בסדר? תנשמי, הכל טוב, הכל בסדר, את מאוד ברורה, את מעבירה גם מסר בקול, נורא נורא ברור, נורא נעים, נורא עדין, צ'יל, הכל טוב. לא, זה יפה שאת אומרת לאישה, שהיא מנהלת את כולם, היא גם אימא, גם קרייריסטית, להפסיק לדאוג. אבל זה היה בול. קורל פרידן, פגעת לגבי שנינו, אנחנו הולכים לעשות תחקיר מי דיבר איתך קודם. כשהכרתי את קורל ועברתי אצלה טיפול ואבחון קולי, הייתה לי הפתעה גדולה. כל האזורים שבגוף שלי השונים שהיא עברה דרך הקול, אחד אחד, לימדו אותי מה המצוקות של המקומות האלה, מה הצרכים של המקומות האלה. זה היה יותר ממרתק, זה כלי ריפוי. אני מודה לך, קורל. היי, כאן פיר ורדמן, מרדיו דרום, מהתוכנית באים בתור, גם לי, קורל פרידן, עשתה אבחון קולי וגם למאזינים ולסלבריטאים, והיה מגניב ומעניין ומומלץ. לכל קול יש DNA משלו. המומחיות שלי היא לנתח את הקול, לאתר נקודות פוטנציאל, למפות חסמי הצלחה ודפוסים מעכבים, לבדוק את המצב הפיזי, הרגשי, המנטלי, ולתת דיאגנוסטיקה מקיפה על מה מונע מכם לזוז קדימה ומה הדרך הכי מדויקת לעשות את זה. בסיום פגישת האבחון תוכלו לקבל הצעה למסלול ליווי שמותאם במיוחד לכל ולצרכים האישיים והעסקיים שלכם. ממוקד, יעיל, אישי. מאבחנת קולית ומאמנת שפיתחה שיטה ייחודית, קולצ'ינג. משהו ככה נפתח עד הסוף, אתה לא מתקמצן עם רגש. וואו, זה היה מרתק! מה, את יודעת לנתח את אישיותו ומצב רוחו של המועמד על פי קולו, ואת שומעת מה בנאום הזה? כמו המהפך שאנחנו שומעים, זה באמת רגע היסטורי, יש גם מהפך בקול של גם של טראמפ וגם של ביידן אגב. שיטת הקולצ'ינג אשר יסדתי מורכבת מאימון, ייעוץ עסקי ועבודה קולית. היא נותנת מענה בכמה רמות. ברמה אישית, פתירת דפוסים מעכבים, טיפול בחסמי הצלחה, ומעניקה כלים משימים ליצירת חוסן, מוטיבציה, סדר וארגון. ברמה עסקית מקיפה אתכם 360 מעלות מבנייה או פיתוח העסק ועד הצלחה. אני אלמד אתכם להשתמש בקול שלכם ככלי מרפא, תקשורתי ועסקי בשלושה שלבים בתוך השיטה. נסמן יחד יעדים ומטרות, נכין תוכנית עסקית שנה קדימה, נעשה סדר עדיפויות ומעבר לליווי אישי, תקבלו לפי הצורך מעטפת של מומחי תוכן שנבחרו בקפידה. אנשים פיננסיים, עורכי דין, מעצבים גרפיים ועוד. כל המודעות, כל השינוי וכל ההמשכיות. צעד צעד, יד ביד, כל הדרך. סדר זה בעצם כמו שאנחנו שומעים תופעה מחזורית, תחשבו על תדירות. נמדד בהרץ, וככה אנחנו שומעים גם את הקול. הציע שאני אדבר איתה, לקבל אבחון, ונורא נורא פחדתי בחיי, אבל זה היה מדהים. באמת, ותודה רבה. טוב, אין לו סבלנות בשיט. אדם רוצה כאן ועכשיו, הוא רואה מה זה קדימה, רואה את התמונה הגדולה.
היא מצד אחד מאוד רוחנית, מצד שני מאוד מאמינה בעובדות הכתובות. כמו שאמרתי, אני מפחדת לגלות דברים, תני לי עם הדברים שלי, את לא אוהבת להיחשף, מאוד ביתית, מאוד פנימה, גם לך שאת הצד הניהולי. שאלתי אם את עוסקת בנדלן, נכון? לא מכירה אותך. אוקיי, אז עוסקת בנדלן, משהו מאוד קונסיסטנט, קבוע, אבל יש צד שני שהוא פרוע לחלוטין. הרואים שלי רואים את זה. מה? ננסי, אתה מחובר לצד הנשי. אוי. ננסי. את רואה אנשים, בול, טק, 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 טק. את ישר קולטת, הבן אדם הזה טוב, הבן אדם הזה לא טוב. את מזהה שקרים בצורה מפחידה. זה מפחיד כך, זה נכון, אימא לך. אני משתגעת. דרך הכל אפשר לפתור הכל. נחכה לכם לאבחון הקולי שלכם.